עושה. הדבר הכי נורא זה שאנשים עושים בחירות והם לא מחויבים לבחירות שלהם אפילו. לכן אנשים לא מעריכים את עצמם, אנשים מתאהבים את עצמם, אנשים מלכים את עצמם, אנשים מדברים על עצמם בצורה הכי איומה, מוכזבים מעצמם. אתם יודעים מה זה לחיות עם עצמכם, שאין לכם מערכה עצמית? אני ישבתי לפני יומיים, קראתי משהו שכתבתי, ואמרתי לעצמי, וואלה, את מדליקה. ככה, ממש. אמרתי לה, שבתי, את מדליקה, את מה זה ראש טוב, איזה כיף לי להיות איתך. לי מעניין עם עצמי, אני קם בבוקר ואני מתלהבת להיות עם עצמי. זה נכון שאני מתלהבת קודם להיות עם מוארה, אבל אחרי זה אני מתלהבת להיות עם עצמי. זה לא היה כשהייתי צעירה, כי היו לי עקרונות ולא עמדתי בעקרונות, אז הייתי מוכזבת מעצמי והרגשתי שאני לא גבה. לא, תדלקו על עצמכם, תתאהבו בעצמכם, לא ממקום של נרקסיזם, אבל אתם האדם הראשון שאתם חיים איתו. ואני אומרת, אם אתם לא מדהימים בעיני עצמכם, אם אתם לא חושבים שאתם מעניינים, אם אתם לא חושבים שאתם משהו מיוחד, למה אתם מחפשים זוגיות? מה יש לכם להציע בזוגיות? כשאנשים מדוכאים, כשאנשים יורדים על עצמם, כשאנשים, אני שומעת אותם איך הם מדברים על עצמם, כן? וואלה, איזה מפגרת אני. להיות בזוגיות ברוחניות זה קודם כל לדעת שאני מביאה ערכים מדהימים, איזשהו תוכן מדהים, איזה משהו מיוחד. ואנשים נכנסים עם חוסר ביטחון לזוגיות, ממורמרים, מתוסכלים, עם דיכאונות, ומגישים את זה לבני הזוג שלהם. מי עושה דבר כזה? אז המחויביות שלי בזוגיות שלי זה להיות אדם מדליק, ואני אדם מדליק. אני אדם מדליק, אתה חושב?